מי ששמח בצער חברו, לא מבניו של מקום הוא, כך אומרת הגמרא. ויש אחד כזה במדינת ישראל, ספק יהודי, ודאי לי שבמדינה מתוקנת, או במדינה אחרת, נאצי היה שמו. אותו כלב מקולב, לא מתורתנו, לא מדתנו, בטח לא מאמנו. את זה הצורר, הוא אמר. כותב בפוסט בפייסבוק, לאחר שהיו בהלם, האם זה לא מזויף? אולי מישהו פרץ לך לפייסבוק? זה באמת אתה? אז הוא לא מתנצל. אומר לו, הרוגי אסון מירון לא מעמי. אני לא מצטער שהם לא כאן, כי הם לא מעם שלי. על מה אני צריך להצטער? הוא אומר, כואב לי, אם בכלל, כמו שכואב לי על הצונאמי בסין. אני לא מכיר אותם, הם לא מעם שלי. פוסטים כאלה, אמרות כאלה, גם בלונדון לא כתבו. זה גרמנים לא הרשו לעצמם לכתוב. הם פשוט עשו. אבל זה רק מראה לך מי שולט בתקשורת הישראלית. יש פה חייל צבא הגנה לישראל יושב כאן. אני לא מכיר אותו, אבל כפרה עליו. שכל שונאינו לכי כפרה על הראש של הבחור שכזה. תאמין לי, אני לא יודע אם יש מי שאוהב את החיילים כמוני, ואני אומר את זה בגאווה, אתה קדוש בעיניי. ולא משנה איפה אתה משרת, אתה קודש קודשים בעיניי. אבל די מה כואב לי? שרגע לפני שהיה צריך להיות רמטכ"ל בארץ ישראל, כמעט נהיה רמטכ"ל, אדם, תבין מי היה צריך לשלוט פה בצבא. אדם שמשווה או קורא לחרדים בשמות ומבזה ואומר, ואתה יודע מה? ספק יהודי בכלל. זה היה צריך להיות רמטכ"ל. שאם אגיד לך מה הוא אומר, תבין מי שולט בדרג הבכיר במדינה, בין תקשורת, בין בכל מקום, אפילו בצבא, עם חיילים קדושים. ותשמע מה הוא אומר. אם אני הייתי הרמטכ"ל, זה לא היה קורה בתפקידי. שחיילים יפחדו ויראו לאישה בת 60 בגופה בגלל סכין שהניפה? הוא אומר, זה מצדיק יריעה? החייל הפך להיות מחבל, והמחבלת היא מרשימה, הפכה להיות שרה רחל ממנו. והוא בטח היה נותן את הגולן מתנה, הכלב הזה. וזה היה צריך להיות רמטכ"ל. ואחר כך שואלים למה החיילים פחדים לראות באנשים. כי כשחייל רואה מחבל, הוא מעדיף שהמחבל ייקח אותו, מאשר שאם הוא ייקח אותו, הוא ילך ל-30 שנה בצוהר. זה מי שולט כאן. אלה רוצים לקפות עלינו חילוניות. אלה רוצים לתת לנו דת חדשה. אלה רוצים שנקנה בשבת בטיב טעם ואחי מרסל וגולדה. אלה רוצים שנקפור באבינו שבשמיים, בתורת ישראל הקדושה. אלה מי ששולטים במדינה. שום מדינה בעולם, היום, 2021, לא תרופה שנאה ליהדות כמו מדינת ישראל 2021. והשנאה היא כבר לא חבויה, היא כבר לא בהסתרה. השנאה הזאת היא גלויה, אין לה בושה, עם המון גאווה. הם צועקים לנו, רק לא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. הכל כן, רק לא הקדוש ברוך הוא. אתם צעירים, ודאי לי שיודעים. המבוגרים, ודאי לי שמבינים. אבל אלה הצעירים טיפה יותר. אלה שגודלים עם מכשירים, עם השיגעון שיש במדינה. אלה שטיפה עם ראש על הכתפיים, טיפה קצת שעברו. יודעים שאם לא נשנה עכשיו אצלנו בבית, הגדלנו בבית, הדבר המפלצתי ביותר. כי המטרה של המדינה, ראשיה, תומכיה, סבסדיה, BDS, הקרן הקיימת, הקרן החדשה, אוסט, מי לא, בצלם, שלום עכשיו, כל העמותות המתוחזקות במיליונים. המטרה שלהם לראות חיילים פחדים לראות במחבלים. המטרה שלהם לראות את דת ישראל נרמסת,
הופכת לדת של נוצרים. מצווה לשנוא אותם, ואנחנו, אני באופן אישי, גאה לעמוד פה, ליד הקודש קודשים, ולהגיד לכם שאני גאה להיות יהודי, שאולי לא הגעתי לדרגה של אוהב את מי שאוהב אותה, אבל שונא את מי ששונא אותה. וגם לאהוב את מי שאוהב אותה, גם לשם נגיע. נתחזק כל יום בשיעורי תורה. נתחזק בעוד מוסר, בעוד נושא, בעוד שיעור, בעוד תקציר, ונחזק אחרים. כי בסופו של דבר, שאלה איך סיימנו ויצאנו. נהיה יראים באמת. נאהב את השם באמת. נקיים את התורה באמת. נאהב את מי שאוהב אותה. ונשנא את מי ששונא אותה. שנאת חינם זה לשנוא את מי שאוהב תורה, רק הוא לא בדעה שלך. אבל שנאה שהשם אוהב אותה, זה משנאך השם. אני אשנא.